הקונה מטאטה, איזה משפט מדהים, הקונה מטאטה, לא טירוף חושים, שלא תדאג עוד עד לסוף הימים, תסגל לך, תורת חיים, הקונה מטאטה. תסגל, יש קשר למילה סגולה. יש דעות שונות, מה משמעות המילה סגולה? ולפי אחד ההסברים, סגולה במקור הכוונה לנכסים רכוש יקר. עם סגולה, אנחנו רכוש קניין יקר של אלוהים. בהמשך סגולה שימשה גם במשמעות דבר ייחודי ומובחר, ומכאן יחידי סגולה. בלשון הפיוט יצרו מהצורה סגולה במשמעות מובחר את הצורה סגל בצירוף סגל החבורה, חבורה מובחרת. בלשון ימינו קיצרו את סגל החבורה לסגל במשמעות צוות של פועל יחד, כוח אדם משותף, או שכבה מסוימת של אנשים, כמו סגל העובדים בחברה או חברי הסגל האקדמי. ואיך כל זה קשור לתסגל לך תורת חיים? כיוון שסגולה קשורה לרכוש, כשמישהו מסגל לעצמו משהו, הוא כאילו רוכש אותו. יש קשר לצבע סגול? לא. שם הצבע סגול נקרא על שם פרח סיגל. זה הרגע שאתה אמור להביא לי פרח, לא?